שיש בכל הסיפור. סיפור של הרבה כוח רצון, והדברים של האמא בסוף שווים הרבה מאוד מחשבה כל הזמן. ועוד סיפור אופטימי אחד. אחד הוא מנתח לב מצליח, הוא טייס קרב לשעבר. השני, אלוף פרלימפי עם 11 מדליות. השלישי, חובב טבע בעל שם, לוחם סיירת מטכ"ל. הנה סיפור אופטימי, זה סיפור אופטימי של הערב ביומן, משפחת בוטין. אורי לוי עם 3 אחים ואימא גאה במיוחד. Mio piccolo, il mio piccolino, il più piccolo. Rone, il grande, il responsabile, eccetera, eccetera. E Dan. Piccolo, a mizman lo mamash piccolo. כאן רואים איך אנחנו מזדקנים משנה לשנה. בולוטין, גיל בולוטין. פרופסור ומנתח לב פורט דרך. הוא בדרכו לחדר ניתוח, יום עבודה שגרתי, מחלקת לב ברמב"ם חיפה, מחלקה שהוא גם מנהל. אח אחראי יחידת טיפול נמרץ, בודי בילדר וחדר כושר, ומר ומנגן על עוד. לשעבר טייס קרב, הטיס פנטום, ועבורו הקוקפיט וחדר הניתוח הם ממש אותה חוויה. הסטרס, רמת האדרנלין בחדר ניתוח ופה ביחידה הם מאוד גבוהה, לפעמים אנחנו עושים ניתוחי חירום. רגע, האדרנלין שלך או של החולים? שלי, אבל גם של החולים, של הצוות. יש כאן, יכול להיות מורה רגוע, ותוך דקה יכול להיות כאן... מה, עובד עושה לחץ? כן. אני מנסה להסתיר את זה. מסוכן ללב. אני מנסה להסתיר את זה, כן. הוא האח הצעיר במשפחה, והמאבק על מעמדו בשבט מעולם לא הסתיים, בוודאי לא הוכרע. רון, האח הגדול שלי, הלך בלי שום הכנה, פסלו אותו לקורס טייס בגלל איזה משהו בעין, והלך לסרט שקד כי היה מישהו שהוא הכיר. דנטן כבר הגיע מוכן, התלבט בין שייטת, הגיע לסרט מטכ"ל בסופו של דבר, ואני כבר קיבלתי לפני הצבא ראיונות עם אנשי שייטת, עם אנשי מטכ"ל, והחלטתי לא שייטת כי אני לא מוכן להיכנס למים בחורף. בניגוד לאימא שלי אני לא מסוגל. הלכתי למטכ"ל, ואז פסלו אותי בגלגל, ונהייתי טייס, כישלון המשפחה. דן בולוטין, פעמיים דן, לומד בוטניקה, תואר שני באוניברסיטת תל אביב, וחוקר עניינים באקוודור. בולוטין, דן בולוטין, אח האמצע. לא ישן בלילות, הוא דן, לא... אבל זה לא מתעייד בורא עולם וזה, אתה מה רואה, חדר ניתוח וחולים כל היום. נכון. אבל בוא נגיד, אני אומר, כמה שחיים שלי מטורפים, הוא חי על הקצה ביותר. איש הטבע של החבורה, חולה טבע. בחור לחי ולצומח, כאן בדרום, בחווה ובעולם כולו. טיפסתי הרים פעם, בינינו אין שום דבר על הפסגה. כלום. קר שם, יש רוח ואתה לרדת. אתה בסוף אומר עשיתי את זה, אבל בעצם אתה אומר עשיתי את זה על העלייה. אין לי מקצוע, אני חסר מקצוע. אני מדריך טיולים לחו"ל. חזרתי הבוקר מאנטארקטיקה. אני חקלאי. הם גדלו במקום מצוין באמצע, דיזנגוף, תל אביב. האמא עדיין שם, בנחת וברוגע. על הגג גידלתי חיות. הייתה לי ממש פינת חי פה על הגג. הקטע שאחרי זה שהשכנים התחילו להתלונן, לדעתי שהבאתי את החמור הם התחילו. החליטו שזה מוגזם. הוא לוחם סיירת מטכ"ל, שמביט מרחוק ובחיוך על הסדר והארגון שמביא האח הצעיר גיל לחדר ניתוח. אנחנו עכשיו בכניסה, אנחנו בכניסה לחדר ניתוח. כאן פקודת המבצע לניתוח היומי בעיצומה. אנחנו עושים מעל 600 ניתוחים בשנה, 2-3 כל יום. אני באופן אישי, יש ימים שעושה ניתוח אחד ויש ימים שעושה שניים, זה עומס מאוד מאוד כבד. דרגת הריגוש והסטרס היא לא פחות גדולה בחדר ניתוח מאשר בקרב אוויר זוגות בפנטום. 100 מטר פרפר לקטועי רגל. בולוטין מספר 3, שרון בולוטין. האח הבכור, אלוף שחייה פרלימפי מוביל. 11 מדליות, 3 מזהב. בסול 88 היה עונה כוכב על כספורטאי. ושנים ארוכות הוביל את ספורט הנכים לרשימת הישגים ארוכה. לוחם בסיירת שקד, נפצע קשה כשעלה על מוקש, איבד רגל ונפגע קשה בעיניו. הלכנו בטיש, 3 מקלבת אחת הפעלנו. עושה מזל היסטרי. אבא אמר לי, רון אלמוקש, תבוא הביתה וסגר לי.
חי, מת, שכח להגיד לי. והסיפור הגדול שנודע לנו אחרי 30 שנה, היה טייס שהוא פשוט הפר פקודה. אמרו לא לנסות לחלץ אותנו מלמעלה, והוא על דעת עצמו לקח צוות, עלה עם הליקופטר, כי הוא גם הכיר את המסלול, כי יום קודם עשה את התרגיל הזה. הוא חף מעל וחובש ירד, קשר אחד-אחד. בדיעבד יכול לקח סיכון מאוד גדול, כי יכול לפוצץ את אולם, כולל זה, הוא ירד מתוך. אז החובש רצו לתת לו צלש, ולטייס נזיפה ועיכבו לו את הקידום. והחובש לא מוכן לקבל את הצלש, בגלל... כן, סיפור, כן. הספורט מצא את הדרך לשיקום, ואח דנדן בא לסאול להשתף בחוויה ובהצלחה. היו שתי בריכות של טועים, והבריכה השנייה של משותקים ועיוורים. ולאיזר היה צריך לסמן עם מקל שהוא הולך להגיע לקיר, לעשות טיפוח או שהוא מגיע. וזה היה התפקיד שלי. הוא היה בסיום. כי במילא הייתי שם. ואני רואה שהוא קופץ, והוא קופץ לא רגיל. והוא יוצא אומר, בקפיצת ראש המשקפת נפלה לו, והפרוטזה של העין נפלה. עכשיו אנחנו בריכה של משודקים, הם לא יכולים לצלול ועיוורים, לא ימצאו כלום. אז אני מעביר לשופט שנפלה לו העין. אז הוא אומר, מה עושים? אמרתי, אני אקפוץ. אני מתפשט, עוצרים תחרות, אני מתחתוני טנגה. עשר לך. קופץ, עולל, מסתכל, פתאום אני רואה עין מסתכלת עליי מלמעלה. אני יוצא עם עין, חיות כפיים מטורף. כשרון זכה במדליות באולימפיאדה וראו אותו בטלוויזיה, ושדנדן קראנו אותו על טיולים ועל מסעות בעולם ועל המחקר שהוא עשה בג'ונגלים, אני הייתי טייס פנטום שאף אחד לא ידע עליו, ואז אמרתי שבעצם... אולי אני צריך להיכנס עם הפנטום שלי במגדל שלום, ואז ישמעו עליי, קדמתי את זמני לפני ה-9-11, אבל האמת היא שאין לי שום בעיה עם זה, ואני מאוד נהניתי ומאוד שמח לחיות בצל שני האחים המפורסמים שלי. הוא הבן המוצלח, הוא הבן המוצלח. כן, אבל הוא אומר את זה עליכם. בסדר, חלק מהניסיון ליצור איזה תדמית כזאת שרק... לא, אבל הוא עד היום היה פחות מפורסם. כן. עכשיו הוא בא אותנו, פתאום היה... כן, אבל אתם לא מרגישים רע עם זה. הוא היחידי פרופסור, יש לו את הכבוד. והנה הגברת של הסיפור הזה, בולוטי, עדה בולוטי, עלתה מאיטליה, פירנצה, כדי לייסד עם בעלה עמנואל, זכרו לברכה, את השבט. אמא בולוטין בת 87, חולת ים, אין יום בלעדיו. אני אוהבת הים, אין כמו הים. כשאני בים, נשוחה על יד המזח, ושם אני אומרת תודה לאל, ואם יש לי משעות אני מבקשת, וזהו. בלעדם תהיים. כן, למה לא? ולא תמיד סיפור האהבה הזה מסתיים בשלום. יום ראשון בבוקר, שבשמונה בבוקר התחילה סופה, אז אמא שלי הייתה כרגילה בתוך הים בתל אביב, מעבר לשובר גלים, צפה לה על הגב ונהנית מהחיים. ופתאום גל העיף אותי על המזח, והייתי בין הסלעים, ובא גל גדול, והעיף אותי מצד לצד בין הסלעים, ועוד גל ועוד גל. מזלי הצליחה לייצב את התנועה והמצילים הגיעו להוציא אותה, אבל נחבלה בצורה די קשה. לקחו אותי על החסטה והביא אותי לבית חולים והייתי שם שבוע. יש משהו במשפחה הזאת שמנצח מצבים שונים. רון בולוטין מגלה עכשיו עולם חדש. הוא רץ לראשונה מהפציעה, ממש רץ. זה חוויה, זה התרגשות נורא גדולה אחרי 40 שנה. התחלה קשה, אתה בתור כל מיני שירים ששכחת שקיימים. 40 שנה לא רצת? 40 שנה לא רצתי. לא רצתי. לא, זה פתאום... לא, איך שלא רוצים הפרוטזה הרגילה, זה לא נעים, לא נוח. ופה אתה רץ קילומטרים, ומדהים. הטכנולוגיה בשירות האדם, וזה עובד גם אצל גיל בחיפה. בחזרה לחדר הניתוח ברמב"ם, ושם בפעם הראשונה בישראל ניתוח לב פתוח, כשהמוח הוא של המנתח, פרופסור בולוטין במקרה הזה, והידיים קרות ועשויות מברזל. רובוט הוא המבצע. אני מבצע את הניתוח, אבל אני לא נמצא על החולה, אני נמצא 3 מטר ממנו בקונסולה. כן. אני מכניס את הראש, אני רואה תמונה תלת-ממדית, כי יש מצלמה קטנה, אבל תלת-ממדית בתוך כן. בית החזה של החולה. בנוסף, נוסעות שתי זרועות לתוך בית החולה, אפשר לראות אותן זזות כרגע, ואני בעצם מפעיל אותן בצורה מלאה עם ג'ויסטיקים מתחת. ניתוח לב בעזרת רובוט הוא חידוש בישראל, וגיל בולוטין הוא פורץ הדרך. ואין כמו טייס להרגיש בבית בסוג כזה של ביטוח.
זה מאוד מאוד מזכיר את מה שעשיתי הרבה שנים, סימולטור, עמוד בסימולטור, טיסה על מטוס קרב, זה באמת חזרה לעתיד בשבילי, כן. לחזור ולהתעסק כמו בג'ויסטיקים, כמו פעם, כן. מאוד מאוד מזכיר, וכנראה גם התכונות הנדרשות הן דומות. אתה יודע, עזוב עכשיו את כל... צילמנו כאן לא מעט וככה וככה. תן לי כמה טיפים, איך לא להגיע לכאן. העיקרי והפשוט ביותר זה לא לעשן. כן. זה באמת מקטין את הסיכוי שתגיע, זה לא מבטא, אבל מקטין. השני זה לאזן לחץ דם וקולסטרול אם הוא מוגבר. כן. ואם יש לסכרת, לאזן אותה כמו שצריך. יש עוד שני דברים שהם פחות דומיננטיים, אבל חשובים וכיפים, זה לעסוק בספורט, בעיקר ספורט אירובי, ולשתות כוס יין אדום ביום. באמת? כן. כי כולם אומרים שזה סוג של אגדה עירונית היה. לא, זה אמיתי. יש עבודות די טובות שמראות על עקומת המוות של מי שלא שותה אלכוהול בכלל, מת בגיל קצת יותר צעיר. מי ששותה בין כוס לשתיים ביום, גם יין אדום, אבל גם דברים אחרים, חי יותר, בגלל שזה עוזר ללב, כנראה דרך הקולסטרול הטוב. ומי ששותה יותר מכוס או שתיים ביום, מתחיל למות בגיל יותר צעיר, בגלל דיות כבד. אתה יודע מה שצימחת עכשיו, למשפט הזה. משפחה אחת, צנועה יש לומר, ארבעה עולמות, תחומים שונים, כולם סיפורי הצלחה. תגיד, זה מה, זה משהו בגנים אצלכם? סיפורי הצלחה, מלח הארץ, תגיד מה שאתה רוצה. אני חושב שכל אחד מצא את הכיוון שמתאים לו, וכל אחד עכשיו עושה בסך הכל לא. דן ואני עוזרים קצת אולי לאיכות חיים, זה של החיות ואני של אנשים, אבל מציל חיים תופו של דבר, זה את הדברים החשובים באמת. אחד היה טייס, אחד זה היה מטכלניק, אחד ציירת שקט שגם נפצע. אני לא למדתי לא לדאוג. לדאוג זה הדבר היחידי שלא עוזר בחיים. אני עברתי שואה ועברתי באמת למצבים מאוד קשים, וראיתי שלדאוג זה הדבר היחידי שלא עוזר. כן? מי שעבר שואה, או נשבר או נהיה יותר חזק.